של כל הזמנים, שלום דודי פחימר. שלום. מה העניינים? מצוין. והיום הבאת לנו את... סבק, כן. יצא איתנו צדוק ססור, שבשנות ה-80, היה לו שמונים... עד 82. שנות ה-80, כן, כן. היית זמר בשנות ה-80, שקראו לך השם במה בשם צדירון, נכון? נכון. מאיפה בכלל הבאת את הצדירון הזה? צדוק ססור, צדירון. והוא למעשה, והיה כאילו ניסוע אז להלביש לנו שמות כאלה מדבר. הוא למעשה בשנת 81-82 כתב את שיר הלחין, את שיר האליפות של הפועל כפר סבא, שזה שיר הראשון של הפועל כפר סבא. והוא למעשה לא אוהד הפועל כפר סבא, אלא במשרד שבו הוא עבד. אני אוהד את בני הרצליה בכדורסל, זה מה שאני אוהד. עזוב. אני מקווה שאין עוד ספוי. עד שהתארתי אותו יצא לי אמיץ. כן. למה... איך הגיע שאתה הקלטת את ההינוע של האליפות של הפועל כפר סבא? כן, ככה, עבדתי במשרת עברוכה, אז עברתי לגור בכפר סבא. כן. עברתי לגור בכפר סבא אחרי שהתחתנתי, התחתנתי ב-81 דצמבר, עברתי לגור בכפר סבא, עבדתי במשרד תיווך, והבעלים של המשרד היה בעצם אוהד שרוף של הפועל כפר סבא. והוא החליט להשקיע, הוא הבין, הוא ידע שנשאר עכשיו בזה, אז הוא אמר לי, יאללה, לך על זה. ובעצם איך נכתב השיר בכלל? אני לא מכיר את כפר סבא, אני לא אוהב כפר סבא, לא מכיר את השחקנים שלה. מה אני עושה? אני הביתה, מגיע הביתה, עכשיו עם אשתי אבא, מה עושים? כל פעם, אני זאת אומרת, מתכננים מה לעשות ואיך לכתוב את המילים לשיר עליהם. שום קשר לקבוצת עבדת במשרד של האיש שהחליט להפיק את השיר. בדיוק. וכשהגענו הביתה, איך נותנים, איך כותבים את השיר הזה, מה עושים? זה היה רעיון בעצם ללכת ולחפש במדורי הספורט, של כתבי הספורט. ומשם פשוט כתבנו, לקחנו את כל מה שכתוב כתבי הספורט ו... הקלטת גם את השמות של השחקנים? לא הכרתי, כמעט זה לא, כאילו אני לא אוהב פה כפר סבא, באתי לכפר סבא לגור. יצחק שום, שמעת, אז הכרת? ברור, יצחק שום יקר. הנה, אתה בטלפון איתנו, שלום לך יצחק שום. שלום שלום, ערב טוב. מה שלומך, ערב טוב? אין תלויות. הגענו במסע שלנו בעקבות המנוני הכדורגל של כל הזמנים להמנון של הפועל כפר סבא, 81-82, ואיתנו באולפן גם צדוק ששון, האיש ששר את השיר הזה. ספר לנו על העונה ההיא, שאני קורא לה קצת אליפות גנובה ממכבי נתניה, אבל בסדר, לא נפתח את הצלקות האלה. אנחנו נתחום לבנה מומיר, עם שני מחזורים לפני הסוף, ועשו שני פיקו, אחד בחיפה, אחד נגד הפועל ירושלים, ולכן הם לא לקחו את האליפות. אבל בואו נאמר, לסטר לקחה היום את האליפות, אנחנו היינו מועמדים כמוהם בדיוק. זאת אומרת, זו הייתה הפתעה אדירה אז בזמנו שכפר סבא עשתה את זה. כל 30 שנה, כל 30-40 שנה יש איזושהי קבוצה קטנה שהיא לוקחת אליפות. פעם זה היה בני יהודה, כפר סבא, קריית שמונה, כפר שזה מועדונים שאף פעם לא חשבו עליהם שהם יכולים לקחת אליפות וזה קורה. אז בכל אופן, כשאתה מסתכל לאחור, וזה כבר הרבה מאוד זמן, איך עשיתם את זה? אז במיוחד באמת בעונה שמכבי נתניה הוליכה כל העונה, וזאת הייתה אפילו עונת השישיות של מכבי נתניה, עם 6-1 לביתר ירושלים ו-6-0 למכבי תל אביב, איך בסופו של דבר הצלחתם לעשות את זה? קודם כל היה לנו קבוצה מצוינת, היו שחקנים טובים מאוד, והיה מאמן טוב, והכל ביחד להתפבר, ולפעמים היינו בועטים בכדור, פוגע במישהו ונכנס, וכשמזל זמן היה לנו באותה שנה. והמתנגדים היו מתנגדים, ומכבי נתניה נגד הפועל כפר סבא זה דרבי אמיתי של השרון. נכון. ותמיד זה היה כך, ולא היו יותר מאושרים מאיתנו, שהצלחנו כביכול להביס את מכבי נתניה. כן, שעד נתניה הייתה אימפריה. אלה, האימפריה שצריכה לחזור. שנה אחר כך עוד היית בקבוצה כשירדו ליגה? אני הייתי בקבוצה גם כשירדו ליגה, ושנה אחרי זה הייתי מאמן של הקבוצה. יצחק שום, תודה רבה לך. בבקשה, ערב טוב. ערב טוב. נשמע את ההמנון? אתה יכול לספר על השיר קצת? כן, תקשיב, קודם כל. קרה לנו עכשיו איזה קטע מעניין, כי אמרתי לו, כשעשיתי איתו את התחקיר, קודם כל עד שהתרתי אותו יצא לי אמיץ.
למה הוא שינה את השם שלו מצד ירון, הוא לא שינה, חזר לשם המקורים. עכשיו לך תיאטר, תעשה גוגל, לא תמצא אותו. אז הרצלם בפינה אלי משה, שהוא עשה את האימנים למכבי הרצליה. כן. הוא במקרה אמר שהוא היה איתו בפרויקט של כישרונות צעירים. סולו יורמן, טריטון, פלא טריטון. כן. ושם למעשה הם הכירו, ומכל השירים של צדוק, אז ההמנון כפר סבא זה השיר היחיד שיצא על דיסק, לאוסף של עוד שבת של כדורגל, שיצא של האמנים. ולמעשה הוא גייס את להקת סקטה, שאין לי מושג איך הגעת אליה. אני, לא, שוב, האוהד השרוף גייס את סקטה, גייס את... סקטה הייתה אז להקת ה... כן, גייס אותה, כחלקי גייס את זה, בעצם מי שגייס אותה זה נאנסי ברנדס, שהוא איבד את השיר. הוא איבד את השיר, הוא גייס אותה, הוא איבד אותה. ברנדס עשה את העיבוד של לבנון האליפות של הפרנדס? כן, כן, נאנסי ברנדס. בפתיחה שלו גם משתמש ב... בחי, חי, חי של אופרה חלב, בדיוק אותה פתיחה. השיר הזה זכה להצלחה? אני... הוא אפילו לא זכה שהוא הקליט אותו, נראה לי, את הזמן. 35 שנה, זה לא פשוט. זהו, אז עכשיו הוא יבצע לנו אותו. יבצע אותו בגמגום, כמו שאומרים. בגמגום, איך שאתה רוצה, בגמגום, בזיוף. בזיוף, איך שאתה רוצה. איך שבא לך. הנה שיר האליפות של הפועל כפר סבא במעונת 81-82, צדוק ששון, בבקשה. תודה. דודי פטימר, תודה רבה לך. ערב חצי גמר ליגת